אני שמחה לארח את דורית שר בשרשרת אזור הגאונות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555, והנושא היום איך להפוך מורכבות לערך עסקי. דורית היא מנכ"לית ובעלים של חברת אקספריטי, חברה שמלווה הנהלות בתהליכי AI וטרנספורמציה עסקית. ברוכה הבאה דורית. ברוכה נמצאת ותודה שהזמנת אותי, איזה כיף. אני אספר שדורית אני מכירה הרבה מאוד שנים, וכשהתבקשתי לראיין מישהו על נושא של אזור הגאונות, היה לי ברור שאת הראשונה שחשבתי עליה. וואי. לדורית יש יכולת מופלאה לחבר בין התמונה העסקית לטכנולוגיה, לאנשים, ולהביא לארגון את הפתרון המדויק ביותר עבורו. אז אני רוצה לשאול אותך, כולם מדברים AI, ארגונים רוצים להטמיע תהליכי AI, יש הצפה מטורפת. במה אקספריטי שונה? מה אקספריטי עושה אחרת היום בשוק? טוב, אז קודם כל באמת את מאוד צודקת בעניין הזה של AI הפך עכשיו להיות סוג של, אני קוראת לזה תרופת אקמול. כואב לך הרגל, לוקח אקמול, כואב לך הגב, לוקח אקמול וכן הלאה וכן הלאה, אבל AI זה לא אקמול, בסדר? זה עוד אמצעי בתוך שרשרת גדולה של אמצעים שנועדה לשפר את הארגון. אז במה אקספריטי שונה? אני חושבת שההבדל המרכזי זה שאנחנו לא מתחילים מהפתרון, אנחנו מתחילים מהבעיה. ואני תמיד אומרת, פתרונות יש הרבה, בסדר? יש המון המון פתרונות וכולם יכולים לעשות המון המון דברים ויש המון כלים וכל אחד יכול אפילו לעשות בעצמו, זאת לא השאלה. בסדר? השאלה היא לא איפה לשים AI, השאלה היא איפה ה-AI באמת יכול להזיז את המחט, מה שנקרא, באמת להשפיע על המדדים העסקיים של הארגון, ואת זה מדהים. מה שאנחנו מחפשים. ולכן תמיד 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 בכל ארגון שאנחנו נכנסים אליו, אנחנו קודם כל מגדירים נכון את הבעיה העסקית ואת המדדים העסקיים שהארגון בעצם רוצה לשפר. אם זה זמני טיפול, אם זה זמני המתנה של לקוחות, אם זה כמות של עובדים שעוסקת בנושא מסוים, או להגדיל הכנסות. יש המון מדדים עסקיים שאנחנו יודעים לאפיין אותם, להגדיר אותם, לזהות מה צוואר הבקבוק או מה הגורם השורש, נקרא לזה ככה, שגורם לבעיה העסקית להיות אותה בעיה עסקית, ומפה אנחנו בעצם יודעים להביא את הפתרונות הנכונים, שהם מחלקם היום פתרונות AI, אבל לא רק, לפעמים זה שינוי של תהליך, לפעמים זה הגדרה שונה של מבנה ארגוני, זאת אומרת יש כל מיני דברים שכרוכים בתוך הדבר הזה. תכף את תסבירי לנו את זה, כן. אבל זה באמת נשמע, קודם כל זה מדהים, כי זה באמת התהליכי עומק האלה שאני מאוד מאוד אוהבת. זה ממש תהליך מקצה לקצה, שדורש הרבה מאוד מיומנויות. ואני רוצה לשאול אותך, כמי שמובילה את אקספריטי, איפה את מזהה באמת את אזור הגאונות שלך ככה בכל מה שתיארת כרגע, כי זה מאוד רחב, זה... תראי, האמת היא שלבוא ולהגיד, לדבר על אזור הגאונות שלי זה קצת קשה, בסדר? אני אני לא יכולה לספר, מהאנשים, אבל אני מעדיפה אני לא שאת. מהאנשים שזה, אבל אם רגע אני צריכה להסתכל לאורך כל החיים שלי ולאורך כל השנות הקריירה שלי שכבר עברו כבר את ה-30 שנה, 31 ליתר דיוק, אני חושבת שהיכולת המרכזית שלי זה באמת קודם כל הראייה המערכתית הזאת ובאמת ההוליסטיות הזאת שמחברת בין היבטים עסקיים, תהליכים, טכנולוגיים ותרבותיים. זאת אומרת, אני יכולה בפרק זמן מאוד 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 קצר להיכנס לארגון ולשמוע את מה שהארגון אומר, ובסט שאלות מאוד קצר אני מזהה מאוד מאוד מהר איפה צווארי הבקבוק המרכזיים ואיפה באמת צריך לטפל, כי אני תמיד אומרת, תקשיבי, אפשר לטפל בהמון דברים, בסדר? ובכל ארגון יש המון דברים שאפשר לטפל בהם, אפשר לייעל אותם, כמו אנחנו כבני אדם. נכון, יש לנו הרבה דברים לטפל בעצמנו, אבל לא בכל דבר חייבים, בסדר? ואני מחפשת את אותם דברים שבאמת משפיעים שיעשו את ובאמת השינוי. שעושים את השינוי בדיוק,
ובהם אני מתרכזת, ואז אני גוזרת אחורה ומזהה באמת איפה צווארי הבקבוק המרכזיים, מהם גורמי השורש, ובהם אני מטפלת. אני חושבת זה העניין אצלי. אני יכולה להעיד שזה נכון, כי ראיתי אותך גם בפעולה. אני כן אספר לך שכמי שעובדת עם ארגונים, אני רואה הרבה פעמים שארגון מחליט שהוא מאוד רוצה להיכנס לתהליכי AI, אבל עד שהוא באמת לוקח את הפעולה הראשונה ועושה את הצעד, הם יושבים הרבה זמן על הגדר. ממה הם חוששים כל כך? תראי, אני חושבת שנכון להיום אני מזהה שלושה דברים מרכזיים שככה מפריעים לארגונים לעשות את הצעד הראשון. אז דבר אחד, דרך אגב, שלושתם לגיטימיים ומה שנקרא בסלע, זאת אומרת זה אני שלושה, ממש רואה את זה, אני ממש ממש רואה את שלושה, ההתלבטות הזאת של כן, כן להיכנס, לא להיכנס. אני תוהה אם זה כן. בגלל הצפה מאוד גדולה שיש כרגע והם לא יודעים מה להחליט, או בגלל שכולם מדברים AI והם לא מבינים את ההבדל ביניהם. זה... אז תראי, זה גם וגם, אני אגיד רגע ככה, שמעתי הרבה מאוד מנהלים שבאים ואומרים, המנכ"ל דורש ממני, בסדר? אני מדברת עם הרבה סמנכ"לי מערכות מידע וסמנכ"לי חדשנות וסמנכ"לי אסטרטגיה. המנכ"ל רוצים לחסוך 30% בכוח האדם או דברים כאלה, והם לא יודעים מאיפה להתחיל, בסדר? הם לא יודעים מה לעשות עם זה. זה דבר אחד. דבר שני, זה הנושא של אבטחת מידע. רגע, נתחיל עכשיו להשתמש במודלים, המודלים חשופים לפאבליק נולדג', למידע ציבורי, מה זה עושה למידע שלנו, איך אני מגן על זה שזה לא יזלוג החוצה, וכל מיני דברים כאלה. את מרגישה את זה שהם פוחדים ככה ממש. לחשוף אותך למידע? הם חוששים מהאפשרות שזה יזלוג. עכשיו, תקשיבי, זה חשש לגיטימי, רק ברור. שיש דרך להתמודד עם החשש הזה ולהגדיר, לבנות את הארכיטקטורה בצורה כזאת שבעצם תתמודד עם הסיכון הזה, שתמנע את הסיכון הזה. כל החששות שאני מדברת עליהם הם חששות לגיטימיים, רק צריך לדעת איך להתמודד איתם. או חשש אחר זה דווקא החשש של העובדים, הם נתקלים מאיזושהי התנגדות פנימית. אם נכון. אני אטמיע עכשיו AI, או אתן לזה יד, אני בעצם יכול אולי לכרות את הענף שאני יושב עליו. כי זה יפגע לי בתפקיד, או זה יקצצו את האנשים שאני מנהל, או כל מיני דברים או כאלה, אז, ישנו לי את היום יום שלי, או או ישנו יגרמו לי לי את עכשיו היום לעבוד יום יותר או שלי, פחות. בדיוק. אז גם זה חשש, הוא חשש לגיטימי, שצריך לדעת איך להתמודד איתו. וגם באמת החשש של, אוקיי, יש המון המון כלים. מאיפה מתחילים? מה מטמיעים? מה מטמיעים קודם? מה מטמיעים אחר כך? באיזה סדר עושים את זה? אז כל החששות האלה הם חששות לגיטימיים מאוד, ואני רואה את זה, ואנחנו כל הצוות רואה את זה שוב ושוב בהרבה מאוד מהחברות שאנחנו נמצאים בהן, והתפקיד שלנו זה לעזור להם להביא לבהירות, שמהבהירות תביא לשינוי העסקי סופר המיוחל. חשוב. אז אם אנחנו מדברים על בהירות, אז בואי נחשוב רגע מהניסיון שלך. מה הטעות שאת רואה באמת בהטמעה של תהליכי AI היום? כי אם אמרנו שהם נורא מתלבטים ולא יודעים, אני מניחה שהרבה מהם, אני בכל אופן רואה את זה. אני רואה הרבה חברות שאני פוגשת שהתחילו איזשהו תהליך ועצרו אותו באמצע. או התחילו כן, והבינו תוך כדי תנועה שזה לא, מהחיוך שלך אני כן, מבינה שאת מכירה את זה היטב. כן, כן, אני אז אגיד מה לך. הטעות שהם עושים לדעתך, או מה הם לא לוקחים בחשבון אולי? תראי, אני חושבת שזה הריצה המהירה מדי לפתרון, כי השוק מוצף בכלים, מוצף. ובאים ואומרים, רגע, אני יכול לשים AI פה, ואני יכול פה, ואני יכול פה, ואני יכול פה, וכמו שאמרתי בהתחלה, AI אפשר לשים, והוא יכול לתת פתרון להרבה מאוד דברים, רק לא בהכרח זה הפתרון האופטימלי, בסדר? כי צריך רגע לזכור נכון. של-AI יש עלות. בסדר? יש עלות שרק עכשיו ארגונים מתחילים לראות את העלות הזאת, מה שנקרא כלכלת הטוקנים. כל פעם שאני מפעילה את המודל של ה-AI, יש זה עלות סולק. בגינה, בדיוק, הכסף זולג. אז צריך רגע להבין איפה נכון להפעיל AI ואיפה לא נכון להפעיל AI, ואיפה מספיקה גם אוטומציה רגילה. ואתם יודעים בסדר? להגיד את זה היום ממש כבר בשלב הראשוני? ממש, ממש כבר בשלב הראשוני. אני אגיד לך עוד יותר מזה, היו לי איזה כמה שיחות טלפון שכבר בשיחה הראשונה, עוד לפני שזה הגיע למה שנקרא פגישה מסודרת של צרכים וזה, כבר בפגישה הראשונה אמרתי לאותה סמנכ"לית שיווק, במקרה הזה זה היה,
אמרה לי, לא משנה, היא רצה להבין איזשהו סטטוס שללקוחות יהיה סטטוס טיפול בפנייה כלשהי. אמרתי לה, והיא רצה שזה יהיה AI. אמרתי לה, למה AI? למה צריך AI? למה לא מספיקה אוטומציה רגילה? היא אומרת לי, לא יודעת, כי חשבתי שרק AI יכול לטפל בזה. אמרתי לה, זה לא נכון, ואז התחלתי לשאול אותה, איזה מערכות יש, מה זה, יש, בסט שאלות מאוד מאוד קצר, היא ואני הגענו ביחד למסקנה שבאמת לא צריך AI. בשביל מה שהיא צריכה לא צריך AI, יעלה לה הרבה פחות לתת את אותו פתרון ממש טוב ללקוחות, בלי שימוש ב-AI. זאת אומרת, למרות שאנחנו חברת AI מקצה לקצה, ואנחנו גם עושים אסטרטגיה, וגם מיפוי של use cases, ואיתור של פתרונות, ופיתוח, יש לנו צוות ארכיטקטים ופיתוח, למרות שאנחנו עושים את כל השרשרת, האינטגריטי שלנו זה לבוא ולהגיד למנהל שעומד מולנו מה הוא באמת צריך, ולא סתם למכור לו זה פרויקטים. ניסיון של 3 עשורים בשוק והיכרות כזאת עם ארגונים, שבסוף את בדיוק. מבינה שהכל גלגל, את לא יכולה למכור. את יודעת, זה מדהים אותי תמיד לחשוב שיש כזה מנעד, שכולם, כל מי שאני מדברת איתו ואומר לי אני עוסק ב-AI, את פתאום צריכה להבין באיזה, כן, איזה שכבה של AI אתה עושה, כי זה כן, מתחיל מאיך לכתוב פרומפטים, או איך לתפעל את ה-Chat GPT, וזה ממשיך בתהליכים מאוד מאוד מורכבים, נכון, ואדם שלא בא מהתחום, הוא קל לו מאוד להתבלבל, וקל לו נכון. מאוד לקחת מישהו שלא בטוח שיודע לתת את הפתרון שאת יודעת להסתכל עליו, כמו שתיארת אותו כרגע. את יודעת, היום הייתי בפגישה באיזושהי חברה גדולה בתחום הרפואי, והוא סקר ככה, אותו סמנכ"ל שדיברנו איתו, סקר ככה את מה שהם עושים, והוא בעצמו כבר, טוב, הם ברמה מאוד מאוד מתקדמת בזה, והוא בעצמו אמר, כן, ויש עוד כל מיני דברים קטנים שאנחנו עושים, כמו מצגות וכל מיני דברים כאלה, אבל אני לא מדבר עליהם. בסדר? זאת אומרת, צריך רגע להבין בדיוק. מה, להבדיל בין שימוש גם מקומי של עובד שמייעל לעצמו איזשהו תהליך שהוא עושה בינו לבין האקסל, בינו לבין המצגת, בינו לבין הוורד, בסדר? זה תהליך אחד, לבין תהליך ארגוני. זו הבחנה סופר חשובה. סופר חשובה, כי יש כותרת, וכאילו מרגיש שהכל מתנקז תחת אותה מטריה שנקראת AI. בדיוק, וההבחנה הזאת בין השימוש הפרטי, כמו שאת קוראת לו, שאני עכשיו רוצה, לא יודעת, לדייק איזה משהו שכתבתי, או לחסוך לעצמי, או להוציא סיכום פגישה, לבין בדיוק. תהליך ארגוני עמוק שמחליף מערכת קיימת, מחליף מערכת זה קיימת, לא או כולם יודעים לעשות. בדיוק, או מייעל איזשהו תהליך שדורש אינטגרציה עם מערכות פנימיות, עם מערכת CRM, עם מערכת ERP, עם כל מיני מערכות לוגיסטיות. זאת אומרת, פה החשיבות של ההבנה התהליכית וגם ההבנה של הארכיטקטורה, איך נכון לבנות את הפתרון בצורה כזאת, גם שיהיה קל לתחזוקה, גם שלא יעלה הרבה מאוד כסף מבחינת טוקנים, גם שאפשר יהיה לעשות איזשהו reuse, זאת אומרת שימוש מחדש בפתרון או בחלקים מהפתרון לטובת תהליכים אחרים או use cases אחרים. פה מגיעה לפחות המומחיות שלנו, של באמת להמליץ וגם לבנות, אם יש צורך, את וגם הפתרון לזהות את בדיוק, את הפתרון הנכון, ונקרא לזה תפיסת הפתרון, את הארכיטקטורה הנכונה, איך נכון בכלל לגשת לזה, והאם בכלל, בסדר? זה עוד מתחיל בהאם בכלל, באיזה מדדים, ואיך בונים את זה בצורה שגם נדע שהפתרון נותן לנו את הפתרון הנכון והאיכותי. איך מודדים איכות של דבר כזה? נכון. הרי הוא פעם אחת נותן תוצאה א' ופעם אחת יכול לתת תוצאה ב', הרי זה, כשאת מדברת על AI זה מודלים סטטיסטיים, בסדר? ובאמת בתהליכים שאתם מטמיעים, אתם יודעים לראות איזשהם מדדי הצלחה שהם מדידים לאורך הדרך? או כן, שזה אנחנו רק מגדירים, לאורך הזמן רואים אותם? אנחנו מראש
מגדירים. כחלק מהפיתוח של הפתרון וחלק מהבנייה של הארכיטקטורה, אנחנו כבר מגדירים את מדדי ההצלחה ואיך אנחנו משפרים, איך המודל גם משתפר לאורך הדרך. זאת אומרת, אנחנו יודעים לבוא ולהגיד מה המודל או הפתרון נקרא לזה, כי זה הרבה פעמים לא רק מודל אחד, אלא שימוש בכל מיני מודלים. אז אנחנו יודעים לבוא ולהגיד מה הפתרון צריך באמת לתת לי, בסדר? ברמה מאוד מאוד מדויקת, ולעשות את הפיין טיונינג הזה, ולא לשחרר את זה, עד שאנחנו לא מקבלים בדיוק את התוצאה שאליה כיוונו. את היעדים המאוד מאוד מדידים. יפה. אז אני יודעת שלאחרונה פיתחתם מוצר מהפכני בעולמות המכירה, שזה ככה קרוב לליבי. ספרי לנו עליו קצת. כן. טוב, אז זה באמת מוצר שאני מאוד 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 אוהבת. לדעתי הוא עושה באמת מהפכה, או יכול לעשות מהפכה בעולם המכירות המורכבות, נקרא לזה, מכירות ה-B2B, שהוא מיועד בעיקר לאנשי מכירות שטח, שהם עוסקים במכירות מורכבות, שאנחנו יודעים שאנשי מכירות שטח אין להם את הזמן להזין נתונים לתוך מערכת, ואין להם את להם לוז הזמן. להגיע מלקוח ללקוח, בדיוק, הם נוסעים, הם בדרכים. רצים, מתרוצצים מלקוח ללקוח, ואז נשאלת השאלה, אוקיי, מה תועד, איפה תועד, איך תועד, אין מדדים, אין בקרות, הכל ככה בין המיילים לבין הזיכרון, לבין הוואטסאפ הפרטי וכן הלאה וכן הלאה. ואז וכחלק, כפועל יוצא מזה, גם הפולו-אפ נפגע הרבה מאוד פעמים, כי אנשים לא זוכרים עם מי הם דיברו, מתי הם דיברו וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו באמת פיתחנו מוצר שנקרא קריקס, והוא מוצר שמיועד לאנשי מכירות שטח, כמו שאמרתי, שקולט בעצם באופן אוטומטי כל הקלטה של פגישה, אם זה מזום, אם זה מ-Teams, אם זה מגוגל מיט, וגם הקלטות של פגישות פיזיות, שהאיש המכירות נמצא אצל הלקוח ויכול להקליט את השיחה. וואו, זה מעולה. כל זה נכנס לתוך המערכת, מתומלל, מנותח, וממש איש המכירות מקבל איזשהו סיכום מאוד מאוד מתומצת של הדברים שהוא צריך לעשות עבור הלקוח בצורה מאוד מאוד פרסונלית, כולל המלצות למיילים ולוואטסאפים, וכולל ממש פריסה של מסע הלקוח, מתי הוא צריך לשלוח לו מה. בסדר? הכל מאוד מאוד מותאם, והמערכת בעצם, אני עושה כל פעם את התנועה הזאת, היא דוחפת את תהליך המכירה, היא עוזרת לאיש המכירות לסגור יותר מכירות. זאת אומרת, יודעת, המטרה את שלה... מדברת, ואני שומעת את התלונות של אנשי מכירות שטח, של מי עכשיו יכול לתעד, ואנחנו חייבים להגיע, וזה אומר שאני אגיע לפחות לקוח, וזה אומר וכשאני אצלו לא אני רוצה צריך, להקשיב. זה כאילו לא בא צריך. כמו כפפה לא צריך, זה פשוט נכנס באופן אוטומטי למערכת. כמובן שאיש המכירות צריך להסתכל, לראות, עושה שכל, המערכת זה, אבל בגדול, מעל 90% מהמידע מוזן באופן אוטומטי, מנותח באופן אוטומטי. אני אישית עובדת עם זה, בסדר? ממש זה עוזר לי מאוד בפולו-אפים מול לקוחות פוטנציאליים. אם אני צריכה להתכונן לפני פגישה, נניח לקוח הזרים איזשהו ליד דרך האתר או משהו כזה, אז גם זה נכנס לתוך המערכת, ואז באמצעות המערכת אני עושה חקר של הליד הזה, הוא נותן לי, הוא לא רק נותן לי מידע כללי על הלקוח הזה, אלא הוא נותן לי מידע באיך אקספריטי יכולה לעזור ללקוח הזה. זאת אומרת, ממש מידע שעוזר לי בשיחת המכירה, מה להגיד ללקוח, או באיזה זווית לפנות אליו. את בסדר? יודעת, מספיק שאת אומרת לי, מסכם לו את הפגישה, ואני מבחינתי יודעת שהם לא מסכמים את הפגישה, וזה נותן לו ככה את כל הבריף, ונותן לאותו איש מכירות לשבת מול הלקוח באמת בקשב מלא, בלי להתעסק בלכתוב דברים או בלציין דברים. זה בדיוק. דבר מבחינתי ערך מוסף מטורף. בדיוק. כי בואי, בסוף אנשי מכירות יש להם מומחיות, והיא למכור, והיא להיות בקשר עם הלקוח, בסדר? אז במקום לשבת באמת ולהזין וזה, או אחר כך להיזכר, רגע, מה הוא אמר? ופגישה של שעה לפעמים,
לא תמיד זוכרים כל פרט, ולפעמים, נכון, את יודעת, הדברים הם מה שנקרא בין השורות, נכון. והמערכת יודעת לתפוס את זה, היא תופסת את זה והיא אומרת, שים לב, הלקוח הזה אמר ש... בסדר? כאילו, היא ממש יודעת לתפוס את הדגשים האלה. אז ספרי לי רק ככה ממש בקצרה, כי יש לי עוד הרבה דברים שרציתי לדעת, על לקוח שעשיתם אצלו איזשהו תהליך של טרנספורמציה, שהתברר שעשה לו שינוי מטורף בארגון. טוב, אז יש כמה לקוחות שאני יכולה רגע, שאנחנו עדיין נמצאים איתם באיזשהו תהליך, אבל במקום אחד אני יכולה לספר על מערכת לניהול מכרזים. אני לא אגיד כמובן שמות, אבל מערכת לניהול מכרזים שעוזרת ללקוח, לארגון בעצם לטפל במכרז מימים ארוכים, מענה למכרז, לענות על מכרז, מימים ארוכים לעניין של ממש שעות בודדות, כולל כל סבב האישורים וכל המענים המקצועיים. את יודעת, הרבה פעמים יש הרבה מאוד גורמים בארגון שמעורבים כחלק מהמענה למכרז, אז עשינו דבר כזה. ובחברה אחרת, לדוגמה חברה תעשייתית של תעשיית רכב כבד, שם עזרנו להם, בעצם בנינו להם פתרון מבוסס AI לניהול תביעות מול ספקים. הרעיון הוא שהם מטפלים בכל מיני תקלות אצל לקוחות שלהם, ולפעמים יש להם קייס להגיש תביעה מול ספק של איזשהו רכיב כלשהו, והמערכת בעצם, קודם זה היה מתבצע על ידי כוח אדם ידני, של באמת ימים לאסוף את כל הסימוכין ואת כל המידע, ומה בדיוק יש בה, על מה הספק מתחייב, ומה הייתה בדיוק התקלה, וכל הדברים האלה. ומה היה ממש ימים של איסוף מידע וחקר. ואז בעצם פיתחנו להם פתרון שהופך את כל התהליך הזה לתהליך של דקות. ממש וואו, מימים לדקות, כן. זה... את מבינה כאילו את השיפט שזה עושה לארגון, זה כאילו, מה עושים בזמן כן. הפנוי הזה? מדהים, עושים דברים אחרים, ברור. את יודעת, זה דבר שכדאי רגע, העלית פה נקודה, אולי בלי משים, אבל העלית פה נקודה מאוד מאוד חשובה. הרבה מאוד שומעים עכשיו בשוק שהארגונים מפטרים, AI, אבל בעיניי, שוב, דעתי האישית, בסדר? ואני האמת היא שומעת את זה גם מארגונים אחרים שלא מפטרים, שבאים ואומרים, להפך, זה נכון, יכול להיות שהעבודה הספציפית שהעובד עושה כרגע, אולי כבר מחר מתייתרת, אבל את אותו עובד אנחנו יכולים לקחת אותו לעבודה אחרת. יש אין סוף יוזמות בתוך ארגונים שאפשר להשתמש באותו כוח אדם כדי לתת עוד עבודה, כדי זה גם לייעל גורם את להם להיות התהליך. יצירתיים יותר, לחשוב בדיוק, רחב יותר, בדיוק. פחות לעשות את אותו תפקיד כל הזמן באותה נכון, צורה. נכון, כאילו זה נכון, זה פותח גם את מעצים הראש. את העובדים, זה גם יכול לשפר באמת את חוויית הלקוח, אם אנחנו מדברים על זה, על נושא של חוויית לקוח, אין, איך יש באמת זה באמת, מתחבר, הנושא של חוויית לקוח? כי את שנים עוסקת בחוויית לקוח, עוד כן, ככה שנים אחורה, נכון. איך באמת זה מתחבר היום לתהליכים? תראי, בעיניי זה מתחבר בצורה אופטימלית, אולטימטיבית שלא להגיד, כי חוויית לקוח זה לא רק הדרך שבה הלקוח מסתכל על הארגון, זה לא רק מה הלקוח חווה. כדי שהלקוח יחווה את מה שהוא חווה או את מה שהוא צריך לחוות, צריך לקרות משהו בכל שרשרת הערך בתוך הארגון. וזה עוד פעם נוגע לאסטרטגיה והיבטים עסקיים ותהליכי עבודה ופתרונות טכנולוגיים ותרבות ארגונית. זאת אומרת, גם כשהתעסקנו עם הנושא של חוויית לקוח, תמיד התעסקנו בכל הסקופ הזה. רק ה-AI הוא כמו עוד טכנולוגיה, בסדר? הוא כמובן משנה הרבה מאוד דברים, משנה לפעמים אפילו חזון של חברות, כי את יודעת, כי השוק משתנה, כי הכל משתנה, כי ברור. הכל משתנה, בדיוק. אז גם זה, לפעמים, את יודעת, יש חברות שאנחנו מתחילים איתן מהמקום הזה, של מה התפקיד החדש של הארגון בחיי הלקוחות שלו. וואו. כי ה-AI טורפת פה את כל הקלפים, והוא משנה הרבה מאוד דברים. אז גם בזה אנחנו נוגעים. אבל
הנה, זה הכל, באמת, הכל זה הכל מתחבר. מתחבר, אז אם מכל מה שדיברנו, ובאמת זה המון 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 ככה אספקטים של טרנספורמציה של הארגון, אם הייתי מבקשת ממך לבחור איזה מסר אחד שחשוב לך להעביר לארגונים ששוקלים להכניס איזשהו תהליך, אני מדברת על תהליך מורכב, לא על, את יודעת, דברים קטנים, מה הוא היה? אני אגיד רגע דבר והיפוכו. אני אגיד מצד אחד, לא לשבת על הגדר, בסדר? חשוב מאוד, כי הדברים מתקדמים בקצב מאוד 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 מהיר. למה? כי אז הם יישארו מאחור? בדיוק. הדברים מתקדמים בקצב מאוד מאוד מהיר, ואם אתה לא עולה על הרכבת, אתה באמת, אתה מפספס אותה, וחבל, וחבל, כי זה יכול להשפיע גם על חוויית הלקוח, וגם על ההתייעלות הפנים-ארגונית, זה יכול באמת לעשות הרבה מאוד טוב לביזנס. אבל, יחד עם זה, צריך לא לרוץ out of nowhere, כאילו לא לרוץ לאבדון, צריך לעשות את זה בצורה מושכלת, לבחור נכון מאיפה להתחיל, ולא חייבים להפוך את כל הארגון בבת אחת. זה גם לא נכון לעשות את זה. נכון. מתחילים מ-use case ראשון, רואים איך זה עובד, מוכיחים את ה-ROI, מייצרים את התיאבון בתוך הארגון לדבר הזה, ואז מייצרים צ'מפיונס מה שנקרא, מובילים בתוך הארגון כדי לרתום גם את העובדים ולהעצים אותם. זה ממש תהליך ארגוני, בסדר? אנחנו לא מדברים פה רק על use case או על תהליך ארגוני, זה אבל תגידי, יכול ממש... להיות זאת הסיבה שאנשים יושבים על הגדר וקצת, כי בגלל שהם מבינים שאם הם נכנסים עכשיו לאיזשהו תהליך, כי מצד אחד את אומרת מתחילים צעד צעד ובוחנים, מצד שני אני חושבת עכשיו בראש של, את יודעת, של מנכ"ל שאומר, אוקיי, עכשיו אני צריך להיכנס לתהליך כזה, זה דורש ממני, זה שינוי ארגוני אמיתי, זה, אני לא יודע אם אני מוכן, אז הם כל הזמן ככה דוחים את הקץ ומחכים בגלל זה ויודעים, מתחילים, בגלל זה, תקשיבי, גם שינוי, כשאני רוצה לרדת 15 קילו במשקל, בסדר? אני לא לוחצת על כפתור ויורדת 15 קילו במשקל. זה לא קורה לצערי הרב, בסדר? אם לא, אני יקרה תמיד, תספרי לנו, תלמדי אותנו איך. אני אוהבת להגביל את זה, כי אני אומרת גם זה סוג של שינוי. מתחילים, אז פעם אחת שותים יותר מים, נכון? ולאט לאט ואוכלים יותר ירקות, ולאט לאט זה קורה, מכניסים ספורט, לאט לאט זה קורה. בסדר? אותו דבר בשינוי ארגוני. גם גוף האדם זה מערכת, וארגון זה גם מערכת, בדיוק באותו אופן, בסדר? כן. אז כשמתחילים שינוי, לא מתחילים בזבנג וגמרנו, בסדר? עושים את זה לאט לאט. מתחילים אולי לעשות היכרות לאנשים, לכלים, אם הם עדיין לא מכירים. רוב האנשים כבר מכירים בגלל שהם משתמשים בזה ככלים פרטיים ביום יום שלהם. אז הם כבר לא צריכים את ההיכרות הזאת, מה שהיה צריך לפני חצי שנה ושנה, בסדר? אולי יש ארגונים שעדיין כן צריכים, אז מתחילים לעשות להם היכרות, אחר כך מתחילים מלבחור איזשהו use case אחד שבאמת יעשה אימפקט, ובאמת היכולת ליישם אותו, ההיתכנות היא גבוהה, ואין בזה הרבה סיכון, מייצרים את ה-use case הזה, מוכיחים את התועלת העסקית, מוכיחים את ה-ROI, אומרים אוקיי, יש פה עניין, פתאום מתחילים עוד אנשים לרצות, רגע מה עם התהליך הזה, רגע אולי נעשה ככה, ופתאום כן, זה מתחיל מתחיל איזשהו להתגבש. גלגל תנופה כזה, שמתחיל לצבור תאוצה בתוך הארגון, וככה מייצרים שינוי. כמובן, זה in a nutshell, אבל כמובן שצריכים להוסיף לזה גם מודל תגמולים, ולפעמים אתגרים, ותחרויות, ויש דרך אבל זה לעשות את זה. בעצם, זה הבסיס ככה שעליו זה מתיישב. לגמרי, לגמרי, טוב, לגמרי. אז אנחנו די לקראת סיום, ורציתי ככה לשאול אותך, כמי שמקדימה את זמנה בדרך כלל, ומביאה רעיונות חדשים עוד הרבה לפני שהשוק מבין אותם, מה יקרה בעוד 5 שנים מהיום? וואו. באמת קשה לי להתנבא לזה. קודם כל אני חושבת שחלק גדול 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 מכל האדמיניסטרציה והעבודה המינהלתית לא, אנחנו לא נעשה אותה. בני האדם לא יעשו אותה, כלומר, ולדעתי אנחנו במובן מסוים קצת נחזור אחורה ונהיה דווקא יותר יותר במובן של פיתוח מערכות יחסים, דווקא נראה לי שיתפנה לנו מכל זה שהאדמיניסטרציה תעזוב אותנו, אז יתפנה לנו אולי יותר זמן לקשר הבין אישי היותר הדוק ויותר ככה חם, נראה לי.
טוב, אז ימים דורית, יגידו. אני יכולה לדבר איתך עוד שעות, ותמיד תמיד מרתק ככה לשמוע ממך, אז תודה רבה, תודה שהתארחת. תודה לך, תודה שהזמנת בהזדמנות הזו אותי. אני רוצה גם להודות לדוקטור יורם גלי, שהוא מבחינתי ככה מומחה בכל הנושא של שרשרת אזור הגאונות, והוא גם ההשראה לשרשרת הזאת. אני רוצה להודות לך, יעל, היזמת של פודקאסט סיפור 555. היה תודה לי רבה גם תענוג. ממני. היה לי גם לעונג, באמת. תודה רבה, יעל. תודה, רונית. תודה.